posted in front of the top. Selling dope till the sun come down. Take a fuck nigga right off the map. When I hit him with this whole 100 round. אוקיי, בואו נראה. עוד 89 דקות הסרטון עולה. היום אני הולכת לכם סרטון מתלדת בעכבר, אז יאללה, נדבר איתכם שאנחנו נהיה כבר באוטובוס. באוטובוס אני מדבר איתכם שאנחנו כבר ננחת ואילים נשק. כי חברים, אני נחתי ויש לי נשק. יש לי חופה גנולת ובסב, אבל טוב שיהיה עליי אנשים, אני מדבר איתכם. הנה חברים, יש כאן אנשים, אוקיי? מת, וואו. כי אם הוא עוד אנשים, אני אדבר איתכם, יאללה. כי חברים, הנה, הוא הרים אותי. וואו! עוד אנשים, אחי. כן, אני בנוק, אחי. פה. הנה. טוב, חברים, אני דברת שוירים אותי עוד פעם. כי חברים, יש אלינו אנשים, הנה. הם מנסים להביא לנו בסנייפ. אז אני הולך אליו. תנחתוב אותו. לא, למה? איזה חרה, אחי, נשמע, אני יכלתי להרוג אותו. עם פיקט. חברים, לא נורא טוב, אני מדבר עם חושי האנשים. כן, חברים, הנה, כן, זה דאג. כן, חברים, פגוע פעמיים 30. נוק. אין לי בניות, אחי. וואו, חברים! טוב, תודה.